בדוכתר. אורי, אורי. ברודה, אורי. קרמית, אני לא יכולה לדבר. קשה לי לדבר. אבל זו המשפחה שלי. משפחה יקרה, טובה, מכל הלב. מכינים לי, עושים לי. האגמים, המפלים, המקום, הוא במו ידיו עשה הכל. את התכנון, את העבודה הביא עובדים ועשו, אבל הכל הראש שלו היה. הוא הכין, הוא עשה את כל המפלים, האגמים, קילומטר של גינה. אין דברים כאלה, ממש, אין. לראות את זה, לעמוד, להסתכל. מי צריך את הסכנה? הסכנה הוא הביא הבית. אין דברים כאלה, את הסכנה הוא הביא הביתה, מהמם, אין מה להגיד. כרגע אני רק צילמתי את הגינה ואת הקומה הראשונה שהם חיים בו. ארבעה חדרים לוקס גדולים, סלון ענק. עוד מעט אני אעלה לקומה למעלה, עוד הוא לא עליתי, פשוט הוא בא ו...